שוויון בפני החוק. הסוגיה הזו קיימת ומתחדדת במיוחד בכל מה שנוגע לעובדה שחלק קטן ושולי של מתיישבים קיצוניים ביהודה ושומרון ואולי במקומות אחרים פורעים את החוק כלפי אוכלוסייה פלסטינית, ואנחנו לא נוהגים בהם באותה מידה שאנחנו נוהגים כלפי הצד השני. זה כבומרנג כלפינו. וכשאנחנו באים להסביר את עמדתנו, אומרים לנו ומה אם, ואני חושב ששוויון בפני החוק הוא אבן יסוד במדינה דמוקרטית, ליברלית, שוויונית. ועוד כמה מילים על הסימטריה. אמרתי שהסימטריה ביסודה נוגעת לעניינים הרכים. לא לנשק, לא לתחמושת, לא לחתימה הטרמית של המחבל מול הטנק. היא נוגעת לאסימטריה בדברים של מוסר, בערכים, בתרבות, ודת, וכיוצא באלה. אני חושב שהחלת המגבלות